עד מתי נצום את צום הרביעי ואת צום החמישי ואת צום העשירי ואת צום השביעי? תשובה, כאשר תחדל הסיבה שבגללה היה חורבן, וחורבן בית שני היה בגלל שנאת חינם, ולכן כשתחזור אהבת חינם ייבנה בית המקדש ויחדלו הצומות. אמנם שיבת ציון החלה, וזה סימן מן השמיים ששנאת חינם נחלשה מאוד באומה. אבל אסור להירדם בשמירה, ושנאת חינם, כמו כל יבלית וסברה, קוצים וברקנים וחרולים, עלולה להופיע. מה הגדר של שנאת חינם? יש שנאה שאינה חינם. אדם עשה צרות לחברו, הוא שונא אותו. מותר או אסור? שאלה טובה. הרמב"ם אומר, מישהו עשה לך צרות והלכות דעות, אל תשנא אותו, אלא תגיד לו, למה עשית לי את זה ואת זה ואת זה? ואם אין לי מי לדבר, כי הוא לא שפוי בנפשו, תמחול לו לפני. אבל מה יהיה אם יש אדם, הוא לא שפוי בנפשו, והוא לא מבקש סליחה, הוא ממשיך להציק. מותר לשנוא, אסור לשנוא. יכול להיות שמותר לשנוא. אבל כל זה לא שנאת חינם. זה שנאה עם סיבה. שנאת חינם זה שנאה חינם, בלי סיבה. וכי אדם שונא בלי סיבה, תשובה, זה שנאת השונה. כפי שרואים שהיה בזמן בית שני, קבוצות קבוצות, וכל קבוצה האשימה את הקבוצה השנייה שהיא אשמה בכל הצרות של האומה. כפי שמוסבר בהקדמת הנציב לחומש המקדבר ובשוט משיב דבר של הנציב א' ממדלת ובעוד ספרים אחרים, וגם אצל יוסף בן מתתיהו. אמנם לא כל מה שיוסף בן מתתיהו אומר זה נכון, אבל לא כל מה שהוא אומר זה לא נכון. צריך לקרוא בצורה ביקורתית מה שהוא כותב. אבל שנאת חינם זה מוזכר. קבוצות קבוצות, ומי שלא שייך לקבוצה שלי, אני מאשים אותו ושונא אותו. אבל השאלה הכבדה היא, למה באמת לא לשנוא? למה לא לשנוא שנאת חינם? אם יש קבוצה שאני משוכנע שהיא מזיקה לאומה, ימנים, שמאלנים, חרדים, לאומים דתיים וכו' וכו'. ולמה לא לשנוא אדם
שעשה לי צרות. זה הגיוני. תשובה. אהבת ישראל היא בנויה על סגולת ישראל. לא על המעשים של האדם, אלא על הנשמה של האדם. כמבואר בספר התניא, פרק לב, שגם אותם אנשים שכתוב בגמרא לשנוא אותם, פסחים קופיות, לא זוכר, ג' עושה דברים רעים, לא תשנא את אחיך כי תראה חמור שונאך, אבל אסור לשנוא. אפשר היה להסביר כמובן, אסור לשנוא, אבל עובדה שאתה שונא. אבל הגמרא אומרת לא, זה אדם, הוכחתי אותו והוא לא שומע, אז אני מצווה לשנוא. אומר בעל התניא, גם מצווה לאהוב, מצווה לשנוא מצד המעשים הרעים ומצווה לאהוב מצד הנשמה. ואהבה מצד הנשמה גוברת על השנאה מצד המעשים. סוגריים, בספר מרגנית הטבה של הגאון שכחתי שמו, שמובא בסוף אהבת חסד, הוא אומר שזה נכון שמי שהוכחתי אותו והוא לא שמע מותר לי לשנוא, אבל כבר כתוב בגמרא ערכים ט"ו, ט"ז בערך, שאין בדורנו מי שיודע להוכיח, ולכן נפלה פוטה בביאה. ממילא אפשר לשנוא, כי יכול להיות שאם היית מוכיח אותו יותר טוב הוא היה חוזר בתשובה, אבל אתה לא יודע להוכיח, כלשון הגמרא. האם יש בדור הזה מי שיודע להוכיח? האם יש בדור הזה מי שיכול להוכיח? כי הוא יגיד טול כיסא מבין עיניך, הוא יחזיר לו טול קורה מבין עיניך. האם יש בדור הזה מי שמקבל תוכח? ואנחנו לא יותר גדולים מהתנאים. ויכול להיות שאם היינו מוכיחים כראוי היה חוזר בתשובה, לכן נפל היתר הזה לסלוק. אבל עקרונית גם אהבה גם סילה. משל, למה הדבר דומה? אדם שבנו הולך בדרך לא ישרה, אז הוא מאוד כועס על המעשים שלו, ויחד עם זה הוא מאוד אוהב אותו, כי זה בנו. כמו בגדת פסח, ארבע בנים, דברי תורה, רשע, הכה את שיניו, תן לו על הראש, תן לו בשיניים, אבל הוא יושב בליל הסדר, אז לא זרקו אותו מן הבית, הוא פה. אבל אני כועס עליו, אני גם כועס עליו, הוא גם יושב בליל הסדר. אמר הרבי מלובביץ' האחרון, הטרגדיה זה לא הבן הרביעי, זה הבן החמישי שהוא לא יושב בסדר. זה הטרגדיה. וכמו, וכיוון שכל עם ישראל נקראו בנים, אז כל עם ישראל צר ליום, בנים אתם לשם. אבל לא בנים שלי. מסילת ישרים, סוף פרק י"ט, אם אתה אוהב אדם, אתה אוהב את בנו. אתה אוהב את השם, אתה אוהב בניו,
של השם. אף על פי שהם חוטאים ופושעים. ולכן האהבה היא מצד הסגולה הפנימית. כתב הרב שמשון רפאל שיצחק אבינו היה השם, במה שיצחק שעשיו יצא לתרבות רעה, כי הוא לא קירב אותו ולא הבין אותו. תשובה, דבריו של הרב יוש לא מובנים, כי כתוב יצחק אוהב את עשיו, לא כתוב אוהב את יעקב. ודאי אהב את יעקב, אבל החידוש הוא אהב את עשיו. קיצית בפיו, קירב אותו במה שעשיו היה טוב, צית, ורצה לתת לו את הברכה. אז איך אפשר לומר? ודוד המלך אוהב את אבשלום, וכשאבשלום מת, אבשלום עשה מלחמת אזרחים ונהרגו 20,000 אנשים, אבל הוא ציווה לא להרוג אותו. וכשהוא נהרג אמר בני אבשלום, בני בני אבשלום, בני בני, 8 פעמים אמר בני. אומרים חז"ל, 7 פעמים להוציא אותו משבע מדורי גיהנום, והפעם השמינית להכניס אותו לגן עדן, ואמר, מי ייתן מותי תחתיך? הייתי מעדיף למות, ואתה תישאר בחיים, ואתה תהיה מלך. איזה אהבה הייתה לדוד המלך. לכן אהבה היא מצד הסגולה הנשמתית. כמבואר בקיצור בגמרא, ישראל אבל המשיך את הישראל, כמבואר בריחות בספר הכוזרי, העניין האלוקי של עם ישראל, וכמבואר בריחות גדולה מאוד בדורות האחרונים על ידי 3 גאוני עולם, השפת אמת, רבי צדוק הכהן מלובלין והרב קוק. ובדורות האחרונים עוד יותר הרב ציודה בספר סגולת ישראל, שיחות הרב ציודה, הוא קרא לזה קורס מקוצר לאהבת ישראל. ספר שלם זה קורס מקוצר. כן? כן, זה חינם, בגלל שהאדם הזה לא עשה לי שום דבר רע, אלא יש לו השקפת עולם אחרת לגבי הנהלת המדינה. וגם לי יש השקפת עולם שונה ממנו, לא לשכוח. כמו שאחד אומר, האדם הזה הוא הורס את המדינה. אמרתי לו, נכון, אתה צודק, אבל הוא חושב שאני הורס את המדינה. נכון, אבל אתה צודק והוא לא. נכון, אבל הוא חושב שהוא צודק ואני לא, אז הוא לגמרי מטומטם, אין ספק, אבל הוא חושב שאני לגמרי מטומטם. הבנתי. לכן אמר, לא זוכר, אנשים פרצופיהם שונות, פרצופיהם שונים, דעותיהם שונות. כמו שאני לא יכול לסנוא בן אדם שפרצופו שונה, כי אני שחור והוא סתם דוגמה ג'ינג'י, זה לא סיבה לסנוא, אז אני לא יכול לסנוא אותו בגלל שהוא חושב אחרת. מה אתה רוצה לעשות? אנשים חושבים אחרת. כן. אבל יש הבדל בין אנשים שהוא ג'ינג'י, זה לא מליצי
מי אמר זה לא מזיק? אבל הוא משוכנע שהוא מתיב. הוא משוכנע שצר לסגת מיהודה ושומרון. הוא משוכנע שצריך להתמקם על שליש ארץ ישראל ושני שליש לתת לאויב, ועדיף לחיות בשלום על שליש מאשר מלחמות בלתי פוסקות שאתה לא יודע מה יקרה בסוף על עוד שני שליש. אני מפסיק להסביר, כי עוד מעט ישתכנעו פה, בסדר. אם כן, האהבה באה מהסגולה הפנימית. אפשר לקרוא לזה סגולה. אפשר לקרוא לזה, כן. בסופו של דבר יש אמת. מה? של דבר יש אמת, אז כבר יש חבר שהוא חושב שאני זה שנזיק, אבל על פי התורה, הוא זה שאני, אם הוא רוצה עכשיו לעקור את הצבא נגיד במרחב הציבורי או דבר כזה אחר. ולכן, כיוון שבכל זאת אנחנו צודקים והוא לא, כי התורה אמת והוא לא אמת, יש מצוות תוכחה. אבל בלי שנאה, תוכחה. אומר רבי יונתן אבישיץ בירעות דבש, אדם שחוטא, אתה חייב להוכיח אותו, ואם אתה לא מוכיח אותו, אתה עובר על שנאת חינם. מעניין. משל למעבר דומה, אדם טובע בנהר, ואתה לא מציל אותו. למה? כי הוא מעצבן. אז אתה עובר על שנאת חינם. אדם שולך בדרך לא נכונה, ואתה לא מוכיח אותו, כגון, לא זוכר דוגמאות, מדבר בבית הכנסת, מדבר עם נשים, בעיות שהיו בזמנו, ואתה לא מוכיח אותו, אתה עובר על שנאת חינם. והוא אומר, ואל תשאיר לרבנים מצוות תוכחה, אלא אתה, יהודי פשוט. כי אם רבנים מוכיחים אותו, הוא אומר, נו, רבנים, רבנים, זה לא חוכמה, הוא קדוש. אז הוא יכול לא לעבור כל העבירות האלה. אבל אני אדם פשוט, אז אני לא יכול להיפטר מזה. אבל אם אתה אדם פשוט, ואתה מוכיח אותו, ואתה אומר לו, יאללה, נו, נשמה, נו, באמת. כמו שאני לא עושה, אתה יכול לא לעשות, מה? אין לו מה לענות. ואתה לא מוכיח אותו, אז אתה לא אוהב אותו, אז אתה עובר על שנאת חינם. אהבת הבריות זה לא לומר להם, יופי, יופי, כל המילים, להכיל וזה וזה, לא? צריך לתת לו על החוש, אבל בלי שנאה. נחזור לעניינים, מה? ביום ההלכה בקריאת השולחן ערוך, אתה מביא שאם יש אפיקורסים שמתקנים דברים נגד התורה בעיר, אז מצווה לסרתם, מצווה להתקוטט עמהם, שנאמר שנאה שם לשנאה. מצווה להתקוטט. זה בהתחלת השולחן ערוך. לא יבחן לפני המנהיגים. אבל אין בימינו אפיקורוס. כדי להיות אפיקורוס צריך לדעת את הצד הנגדי. כאילו אדם יגיד, אני חולק על איינשטיין, זה שטויות. וקראת מה הוא אומר? מה פתאום? אני אקרא שטויות? אז זה לא נקרא שהוא חולק, הוא לא יודע במה מדובר. אז אין הים אפיקורסי. יש שם הארץ, הם לא יודעים, הם לא למדו. אומר הרדב"ז, כדי להיות כופר חייבים לדעת, זה הרדב"ז בלשונות הרמב״ם, צריך לדעת את החלק הסותר. האנשים יודעים את החלק הסותר. אולי יש
אחד מיני רבבה. אז היה כזה אחד אפיקורוס. אז פעם הרב צודה היה באיזה אירוע, מישהו אמר לו, נא להכיר, סורים את הראש. אסור להסתכל בני רשע. אבל כמה יש כאלה? הם נדירים. הם יוצא דופן. אם כן, הנושא הזה של הסגולה הוא נושא מופשט. זה במקרה, דיברתי על זה הבוקר, שכחתי למה. שזה בנוי על כך שלאדם יש מהות. יש פילוסופים אומרים, אין אדם מהות. אין מהות יהודית או גולית. כל אחד מחליט מה הוא רוצה להיות. יהודי מחליט להיות גוי, הוא גוי. גוי מחליט שהוא יהודי, הוא יהודי. לא צריך גיור, בלבל במוח שנה. הוא אומר, אני יהודי, יהודי. אין מהות איש אישה. איש אומר, אני אישה, הוא אישה. אישה אומרת, היא איש, היא איש. אין לו מהות. הגל הפמיניסטי השני, סימון דה בובואר, אמרה, לא נולדים אישה, נהיים אישה. שטויות. אותו דבר יהודי, שטויות. אבל זה הזרם הקיומי, האקזיסטנציאליסטי. אתה עושה מצוות, אתה צדיק. אתה עושה עבירות, אני אוהב אותך. אתה עושה עבירות, אתה רשע. אני שונא אותך. אבל הוא שוכח שיש מהות. פילוסופים אקזיסטנציאליסטים. אקזיסטנציה זה קיום. אדם הוא קיים. אחר כך הוא עושה מה שהוא רוצה. פילוסופים אסנציאליסטים. אסנס זה מהות. יש מהות פנימית. ולכן אנחנו אוהבים. אמרתי רבי יהודה הלוי מדבר. חז"ל, בקיצור. איפה בקיצור? פרקי אבות. חביב, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. הם חביבים, הם בנים. חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום. אם זה נודע במהלך החיים והמחשבה שהם בנים למקום, חיבה נוספת, ודאי, יותר מחבב צדיק מרשע. חביב אדם שנברא בצלם, גם צדיק גם רשע. חיבה יתרה נודע שנברא בצלם אלוקים. אם זה נודע במהלך החיים, מחשבה והחיים שהוא בצלם אלוקים, חיבה נוספת. אבל גם לי זה יש חיבה. יום אחד עשו לי אמבוש. אמרו לי שיעור, שיעור. בסוף היה סימפוזיון. טוב, לא יכולתי ללכת, במיוחד שזה היה ארוחה והייתי רעב. אז היה שם פרופסור. הסביר שיש שתי גישות ביהדות. גישה מצמצמת וגישה רחבה, ושתיהם לגיטימיות. אחרי שהוא אמר שזו מצמצמת וזו רחבה, גישה מצמצמת, חביבים ישראל, גישה רחבה, חביב אדם שנברא בצלם. וככה הוא דיבר ודיבר ודיבר. אמרתי, יש רק בעיה אחת, זה אותו רבי עקיבא שאמר את שניהם. כנראה הוא לא אומר פרקי אבות אחרי מנחה. כנראה הוא מדבר על פילוסופיה במקום לקרוא פרקי אבות.
אין שתי גישות. זה אותו רבי עקיבא שאמר את שניהם. חביב אדם וחביב עם ישראל. אדם הוא חביב, ישראל יותר חביב. אמנם לא היה לי נעים, אבל אחרי שהוא אומר דברים כאלה, ותקעתם לי סימפוזיון, אז אין לי כולך. פעם הבאה, אל תעשו לי סימפוזיונים עם אנשים. תנו לי לדבר חופשי. ואז הקיצור, פה אפשר לעשות סימפוזיונים. ומילא, כל מי ששואל שאלה, אני מורח אותו. אם זה לא משכנע אותו, אני מעליב אותו על צבע שיער, זה לא. טוב, הקיצור, הבנו, אהבת חינם זה מידה סד הסגולה, והסגולה כמובן לא רואים, אתה לא רואה הבדל. עלה לארץ הרבי מבלץ, אמרו לו, זה סיפור שלם, הצלת הרבי מבלץ, אמרו לו, חסידים, יש במדינה הזאת יהודים גויים, גויש שיידן, גויש שיידן. הוא אמר, לך לחוץ את הפה ותגיד שבע פעמים יידי שיידן, יידי שיידן. נכון, נראים לא, אבל באמת הם כן. זה נכון, מבחינה פשוטה לא רואים ההבדל. מי שרואה את הנשמה, רואה את הנשמה. יש לך מכשיר לראות את הנשמה? כן. ללמוד אמונה. ללמוד אמונה דברים מופשטים. ואז אתה רואה. בספר, בגמרא, כתוב תשמע. מה זה תשמע? תבוא ותוכיח. בזוהר כתוב תחזי, בוא וראה. או שאתה רואה או שאתה לא רואה, אין לנו מה לסביר לך. ספר הכוזרי הוא אומר ראייה ולא ראייה. לא יודע איך זה בערבית, הרי זה מתורגם מערבית, אבל בעברית ככה כתוב ראייה ולא ראייה. הגמרא ראייה, הזוהר ראייה. תחזי. אבל 10 פעמים כתוב בגמרא תחזי. כלומר, גם הגמרא יודעת ללמוד זוהר. זה בסדר. אז למה היא לא לומדת? זה ספר אחר, אבל היא יודעת. תחזי. מה בין חסידי אומות העולם לפושעי ישראל? תחס. חסידי ומעולם ופושעי ישראל. או מה שכתוב בגמרא. עכשיו אמר מין אחד, נוצרי. בוא, עכשיו תודה לי, אמר לרבי אבאו, שהקדוש ברוך הוא עזב אתכם. כי כתוב במגילת איכה, תומתה משוליה. אם כן, כתוב בפירוש, אתם תמאים. זה היסוד הראשי של התיאולוגיה הנוצרית, שכיוון שחטאנו, אנחנו כבר לא עם ישראל. תורת ההחלפה. ומי הוחלפנו? בהם. אמר לו רבי אבאו, תחזי. מה כתוב? השוכן איתם בתוך תומותם. אני מודה באשמה שאנחנו תמיים, אבל בכל זאת ריבונו של עולם שוכן בתוכי. השוכן איתם בתוך תומותם. זה מצד הסגולה הישראלית. אם כן, זה מוזכר במשנה, מוזכר בגמרא, תחזי וכן הלאה. מצד זה האהבה.
והסגולה, הנשמה, היא לא יכולה להשתנות. לכן, בית ראשון, מסכת יומא ט' עמוד ב', קל לזכור, ט"ו בתשעה באב, ת' ב', יומא ת' ב', תשעה באב. כתוב שבית ראשון, שנתגלה עוונם, נתגלה קיצם, 70 שנה. בית שני, שלא נתגלה עוונם, לא נתגלה קיצם. מה זה לא נתגלה עוונם? בית ראשון ידים, שוח דמי לא זרק, היא לא היום. בית שני לא יודעים, שנאת חינם, יודעים. יערות דבש רבי נתן לוישיץ, ודאי למדו מה שכתוב, אבל לא מסכימים, לא מודעים. אם אני עושה עבירה ואני מודע, אני עושה תשובה. אבל אנשים לא מודים שזה שנאת חינם. הם לא מודעים לך. הם מרמים את עצמם. כולנו מכירים את הסיפור של שוליית הנגר, מסכת גיטין, נונחת עמוד א', שבגלל זה נחרב בית המקדש והכל. שוליית הנגר התאהב באשתו של הנגר. באשתו של הנגר, בשוליית הנגר. טוב, קורה שמתאהבים, לא עשו כלום. יום אחד, שוליית הנגר, אמר לשוליית הנגר, אמר לאשתו, תביא את זה לשוליית הנגר. איזה משהו, איזה ברזל, איזה מסמר. הלכה, התעכבה שם, ולא חזרה. בא הנגר ושוליית הנגר, אולי ראית את אשתי? כן, היא הייתה פה. ומעדיף לא להגיד, לחץ, לחץ. היא פגשה שם בחורים. אוי ובוי, אז מה אני אעשה? תעשה מה שאתה רוצה. אני במקומך הייתי מתגרש. אבל אין לי כסף לכתובה. אני אלווה לך. כי אתה חבר. הלווה לי, גירש את אשתו, אמר שוליית הנגר, הלוואה תחזיר לי, אין לי כסף. אז תעבוד בשבילי. הוא היה הנגר, הוא היה שוליית הנגר, שוליית הנגר היה, הוא היה יושב עם אשתו, התחתן עם אשתו, היה מביא אוכל, רואה אותם יחד, בוכה, דמעות נפלו באוכל, ועל זה נחרב המקדש. שואל שם אריאבץ, מה אשמים כל עם ישראל על זה? וגם זה לא עבירה חמורה, זה גילוי עריות? לא, זה תרגיל. עשה תרגיל. זה שפיכות דמים? זה גילוי עריות, זה עבודה זרה. ודאי זה לא בסדר, אבל זה לא כזה חמור. תשובה. נכון. זה לא כתוב בתורה שאסור לעשות דברים כאלה. אבל יש דברים שלא כתובים בתורה, והם יותר חמורים מדברים שכתובים בתורה. כמו שהזכרנו הרבה פעמים, שהתורה לא ניתנה לרשעים ולטיפשים. אתה לא מבין לבד שלא עושים דברים כאלה. שמה דסני לך לא תביא לחברך. אתה היית שמח שעושים לך את זה? לא. אז למה אתה עושה לאחרים?
אתה לא מבין. וכולם ידעו. הרי מה, סתם? נגר, מתגרש, חוליית הנגר. כולם ידעו. כולם ידעו ולא עשו כלום. מה אתה רוצה שיעשו? על איזה סעיף ידונו אותו? אתה רוצה לדעת על ידי סעיף? סעיף בפרצוף ידונו אותו. ישברו לו את העצמות. וזהו. שעושה דברים מגעילים כאלה. אבל כולם שתקו. לא היו מודעים שזה עבירה. זה תרגיל. תרגיל מחוכם. ראשונים, שני, אחרונים, לא נתגלה אבונם. שנאת חינם. אדם יש לו, או פה, שנאה, פגיעה בחבר. יש לו מלא מלא תירוצים וסברים בלי סוף למה הוא עושה את זה. ולכן הוא לא יעשה תשובה. אדם עושה תשובה בדבר שזה לא עבירה. הרי הוא עכשיו מאושר. גם היא מאושרת. מותר לאדם להיות מאושר. מותר לאדם לחיות עם האישה שהוא אוהב. מותר לה לאהוב עם מי שהיא אוהבת. אני מפסיק לדבר, כי עוד מעט השתכנו לעשות דברים כאלה. זה טבעי, ככה אני, הם אוהבים, אתה רוצה לחסום, אתה פרימיטיבי, אתה בלבלבל, אתם מכירים. ודאי אלוה, אין להם הרבה תירוצים, שהם עשו מצווה גדולה בזה. אז אתה היית נשוי, עכשיו תור שלי, בלה בלה בלה, אפשר לכתוב אנציקלופדיה של תירוצים, לעשות דברים כאלה. כמו המגעיל הזה באמריקה, שהקים אתר ניאוף, והוא מסביר, זה להציל את הנישואים. הבנתם? כי אדם נמאס לו מאשתו, אבל הוא לא רוצה להתגרש, ילדים וזה, אז הוא נואף ומציל את הנישואים. אני מקווה שלא הבנתם. יום אחד נסעתי באוטו, פחדתי לרדם על ההגה, פתחתי רדיו. כאן מתכון אדלר ייעוץ נישואים. או, זה מעניין. כן, מה יש, אדוני? אני נשוי, אשתי כבר לא מגרה אותי. אז תתגרש. לא. למה? היא אישה מאוד טובה. היא בת זוג טובה, ואימא טובה. אז כך, אחרת רזרבית. ככה הוא אומר ברדיו במכון האדלר. דבר אחד ברור. לא נרדמתי על ההגה. רואי, אני מתאפ שכתלי, מחפש ניצוץ טוב. איך הוא אומר דברים כאלה? לא, הוא חושב שזה טוב משהו. אז יהיה כמו שוליית הנגר. אי אפשר לשכנע. אז אם אני חושב שאני עושה דבר טוב, או לא עושה דבר רע, קל וחומר אז דבר טוב, איך אני אעשה תשובה? שוב דמים, עבודה זרה, או גילוי עריות. זה ברור. הדברים האלה, שנאה, קל וחומר שנאת חינם. שנאת חינם זה שנאה אידיאולוגית. אני שונא אותו בשם אידיאל. אז אני חושב שאני עושה דבר טוב, לא רק שזה מותר. אם הוא עשה לי צרות, נו, נוקם, נותר, מוצדק, לא מוצדק. אבל פה זה שנאה אידיאולוגית. אבל אני צודק, יכול להיות שאתה צודק.
אבל זה לא סיבה. אגב, שני שיש כך. משבעה עשר בתמוז עירו חמישה דברים. הראשון, נשתברו הלוחות. זה דבר נורא. מה הלוחות השנים? בגלל שחתנו, הוא שובר את הלוחות. עד רבה, יוריד את הלוחות, יגיד, בוא נעשה תשובה, נקם את הלוחות וזה. משל עם הדבר דומה. המלך התחתן. טוב, תחת החופה מתכסים עם טלית, החתן עם טלית, הכלה עם טלית, מסיר את הטלית של הכלה, זינתה תחת החופה. כמו שכתוב, בעוד המלך במסיבו, נרדי נתן ריחו. נרדי, ריחו, כמובן הריחה, הסריח. המלך שלף חרבו כדי להרוג את אשתו. אמר לו ידיד המלך, רגע, למה אתה הורג אותה? זה אשתי. אמר המלך, יש לך הוכחה שזו אשתך? כן, תראה. הנה הכתובה. לקח הידיד את הכתובה, חתך לחתיכות, ואמר, אין לך הוכחות. אמר משה רבינו לקדוש ברוך הוא, החלם, כרגע, למה? זה אשתי, יש לך הוכחות? כן, לוחות. שבר את הלוחות, אין לך הוכחות. שיש לו אומץ, זה הפסוק האחרון בתורה, היד החזקה, רשי, ששבר את הלוחות. אשר הלוחות אשר שברת, אשר יישר כוחך ששברת. טוב, אז זה מה שריבונו של עולם רצה שהוא יעשה, שבר את הלוחות. נגד לוחות, נעשה לוחות שניים, אבל הגן על עם ישראל. זה לא יאמן הסיפור הזה. אם הייתי מספר לכם, לא הייתם מאמינים, אבל זה כתוב. והשם אמר לו, יישר כוחך. זה אהבת חינם. אף על פי זה מצד הסגולה הישראלית הפנימית. אבל כמובן לא אמרנו שלא צריך להוכיח. ודאי צריך להוכיח. צריך לדעת איך מוכיחים. האם בימינו יש מצווה להוכיח? בוודאי. אבל כתוב בגמרא שאין מי שיודע להוכיח. והגמרא יכולה לבטל מצווה מן התורה. זה רק לומר לך, תחשוב אלף פעמים לפני שאתה מוכיח. ואם אתה מוכיח ומצליח, אל תסנא. אל תשתדל. להוכיח. תלמד להוכיח. תעשה קורס להוכיח. איך אני אעשה קורס? תדבר עם אנשים, תראה מה מדבר אל ליבה, וכן הלאה. תקשיב הרבה הרבה, אז אתה תדע. איך להוכיח? כל דבר אפשר ללמוד. לא להוכיח בענבה. לא כתוב שיש פטור מלהוכיח, אלא יש ענבה כשניגשים למצווה הזאת, שהיא לא מצווה פשוטה, לדבר אל אנשים. ולפעמים אל תוכח לץ. ופן אל תוכח לסנחה. כן, פיסנאיקה, אתה תקלקל עוד יותר. בסדר, זה לא מצווה פשוטה. הגרא בספר אמונה והשגחה, מי שלא יודע להוכיח בדינות, הוא אנוס, הוא פטור, הוא לא יודע לדבר בדינות.
אדם יש לו גבס על כל היד, הוא פצור מתפילין, מה נעשה? אז גם הוא אנוס, הוא יודע לדבר. אז היה צריך ללמוד, ללמוד לדבר, אל אנשים וכן הלאה. לפעמים צריך לדבר בתקיפות, לא אמרנו לא לדבר בתקיפות. לפעמים צריך בתקיפות. היה אחד, תלמיד בבית הספר, עושה שטויות, המורה ולקראתו ולקראתו ולקראתו, בסוף זרק אותו. אחרי 20 שנה הוא אומר, אתה זוכר אותי? לא. אתה זרקת אותי בבית הספר. תודה רבה. תודה רבה. עד אותו יום הרשיתי לעצמי כל מיני דברים. אותו יום התחלתי להבין שזה בלתי נסבל. הנה, עשיתי תשובה וזה וזה. תודה רבה. שזרקת אותי. הצלת לי את החיים. אז לפעמים, זה דבר בתקיפות, אבל באהבה. יש ספר שנקרא גדול שימושה, שכתב הרב אברהם רמר, זיכרונו לברכה. הוא אומר, פעם הרב ציודה כעס עליי על משהו, בא אליי, חיבק אותו, חיבק אותי, חיבק אותי, ונתן לי סתירה נוראה. באותו מעמד, סתירה וחיבק. סיפר הרב מנחם פליקס, סיפר לפני כולם. הוא ואלון מורה, אני חושב. שם, רב גדול, רם, הבן שלו למד שם, פה, או שניים, לא זוכר. הוא אומר, באתי לרב ציודה, אמרתי לו, יש בישיבה הזאת תלמידים, לא לומדים כמו שצריך. צעק עליי, זה עניין שלך? צעק עליי, נזף בי, לא חולו, ביקשו ממך וזה. חזרתי לחדר, התחלתי לקפל את המזוודות. לא רוצים אותי, אני אישיות לא רצויה, אני הולך. אמרו לי החברים בחדר, אתה לא יכול ללכת ככה. אתה צריך ללכת, להגיד לו, בכל זאת למדת בישיבה. להגיד לו תודה ושלום. טוב, נכנסתי אליו, הרב אני עוזב את הישיבה, שלום. צעק עליי. ודמר ביטויים קשים. טוב, הורדתי את הראש, יצאתי מן החדר. כדי שיצאתי, הסתכלתי עליו. הוא חייך אליי, חייך, כמו מגנט, באתי אליו. הוא חיבק אותי, ואני חיבקתי אותי, אותו. ומאז למדתי בישיבה, והוא נסע תמיד חכם גדול וכו'. זה לא סותר. לפעמים צריך להוכיח, לפעמים להוכיח קשות. זה לא אומר שלא אוהבים. רבי יתני בשיץ. זה אומר שאוהבים. זה בירות דבש, עמוד. נון תת בערך. קל לזכור. נגד טנקים. נון תת. מישהו סיפר, אני לא זוכר, על רב צבאי שעבר בחינות, הוא לא ידע כלום. הוא שאל אותו, מה זה נת ברנת? אמר, נונטט נגד נונטט, נגד טנקים. לא, זה נותן טעם ונותן טעם. טוב, הקיצור, זה גם נונטט נגד טנקים, גם נותן טעם. אוהבים, אז יש לזה טעם. חורבן בית שני. בא משלחת, זכריה הנביא, לצום, לא לצום. לא לצום. נבנה בית המקדש. אבל, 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 לא לדאוג, היד השם תקצר,
השם יפתור את כל הבעיות. אבל אתם אמת ושלום אהבו. זה כל מה שאתם צריכים לעשות. יש גם דרוש, לא זוכר שלי. איך אעשה לבדי תוככם מסעכם ורבכם. איך, חורבן, אעשה לבדי. אני אפתור לבד, אומר משה רבינו, בעיית החורבן. אבל אתם, תוככם, תוככם, זה שלכם, מסעכם, המריבות ביניכם. שאתם רבים כל הזמן, תוככם, מסעכם, זה שלכם. איך, אני אעשה לבדי. אני יודע לפתור לבד את הבעיות האלה. אבל מה שאתם רבים ביניכם, זה אתם צריכים לפתור. זה דרוש כמובן, זה לא. שעת הפסוק. טוב, נזכה לבנות אהבת חינם וכו'. מישהו שאל אותי על שבת אברכיות. אמרתי שזה באוצר הגאונים. גנבו פה אוצר הגאונים סוכם. או איבדו. אז הנה, צילמתי, אני אשים על הבימה. אוצר הגאונים סוכם. חלק התשובות. מהו שיכנסו בני אדם לבית המשתה או לגמילות חסודים, יאכלו בסעודה האנשים עם האנשים מעורבבים. רואים? אני... זו שאלה ישנה. כך המעשה. אם בזמן שנשים יושבות כאחת בפני עצמן, ואנשים בפני עצמם מותרים. זה בסדר. על מנת שלא ימזוגו אנשים, נשים, נשים לאנשים. לא שותים יחד. וכן בחילוק המנות והפרפריות. מחלקים המזון, הם פה, הם פה. אבל אסורים הן בסעודה בזמן שהם מורבבים אלו ואלו האנשים והנשים. שאסור לו לאדם להתארים עם אנשים. בסעודה, חוץ מאחותו ואחות אביו, ואחות אמו, ואחות אשתו, על מנת שתה אשתו בסעודה שהיא משמרתו מן העבירה. כלומר, אני יכול לשבת עם אשתי ועם דודתי, שני סוגי דודות, וגיסתי. אשתי שומרת. כי אני עם אשתי. עוד תשובה, אסור להתערב אנשים עם האנשים בין סעודה, בין בכל עניין, אל אנשים לבד, ואנשים לבד, מקל וחומר. ומה, זה המקור, זה בגמרא, זה לא הגאונים המציאו. בהספד של משה בן יוסף, או מחלוקת אם זה הספד משה בן יוסף, או הספד של היצר הרע, קל וחומר. ומה אם בונות האבל כפי וספתו בית ישראל משפחות לבד, בית דוד לבד ונשם לבד. המשתה והשחוק על אחת כמה וכמה מפני שיצרה מתגרה בהם. אז יש שלוש חלוקות. בית דוד לבד כי זה המלך, שולחן רמים, ויש משפחות לבד ונשים לבד. אז אתה רואה שאפשר משפחה לבד. זה המקור. בגאונים, מקור הגאונים בגמרא. שאפשר משפחה, משפחה. מי שרוצה יכול לצלם, זה מונח פה. טוב, עד כאן היום.